זה להתבונן בחוקיות שלפיה הבן אדם חווה אם זה משחק או לא משחק. אז בוא נתבונן בשני, וזה בסוף יהיה גם קשור לראשון. סליחה, אבל כשאתה אומר ליהנות ולסבול, אני לא מסתכל על הסבל, אני רואה את הסבל בתור הנאה. גם את הסבל אני רואה בתור הנאה. אבל לא מספיק. מה? לא, למה לא? אתה מרוצה ב-100% המצב שלך? אז מה השאלה? סתם להשיג דברים בתור משחק שאני רוצה להגיד. אם אתה תשיג אותם בתור משחק, יהיה לך יותר טוב? לא. לא יהיה לך יותר טוב? אז בשביל מה לך? סתם, אבל מה אני אעשה בחיים האלה? מה אכפת לך? טוב לך. רוצה לשחק עם המשחק שלך? טוב לך איך שאתה? טוב מאוד. אז מה אתה מחפש? חוויה אינסופית כזאת, שמשחק חיים. מה לך בלחוות? וכרגע אתה לא חווה משחק? עדיין לא. מה אתה חווה כרגע? שאני יכול. לא, אם אתה לא חווה משחק, אז מה אתה כן חווה? שיש לי הכל ולא חסר כלום, אבל אני רוצה להתחיל לשחק, להתחיל לשלוט על מה שאני רוצה. אבל אתה רוצה לחוות את החיים כמו משחק? כן. וכיום איך אתה חווה אותם? לא בתור משחק? בהתחלה של המשחק. זה להיות תמיד באמצע. בתור מה אתה חווה אותם היום אם לא בתור משחק? בתור רציני ולא בתור משחק? לא. אבל בתור מה אתה חווה אותם? משחק. אתה כבר חווה אותם בתור משחק? ב-100% בתור משחק? לא. יפה, אוקיי. ואתה רוצה לחוות אותם יותר בתור משחק? כן. אוקיי, מה בסופו של דבר מחליט לך אם אתה תתייחס לחיים כמשחק או לא כמשחק? מה החוק שעומד מאחורה? יש חוק ספציפי. מה החוק? שמחה אינסופית. לא, אם אתה חושב שזה משחק, אז אתה שמח. אבל מה גורם לך לחשוב שזה משחק? אנחנו ממקדים לשאלה שלו מחדש. עשינו, הגענו. הוא אומר שכיום הוא חווה את החיים כמשחק, והוא רוצה לחוות את החיים יותר כמשחק. עכשיו השאלה היא, זה בעצם מה החוק שמחליט האם ועד כמה אתה חווה את החיים כמשחק? מה התשובה? איך לנהל את המשחק? לא, מי מחליט אם תרגיש שזה משחק או לא משחק? אני. אתה מחליט אם תרגיש שזה משחק או לא? כן. אם אתה מחליט שזה, אם זה, אז תחליט, סוכר, בואו תגיד, אני מחליט שזה משחק, וזה פתרנו את השאלה. אז מה השאלה? אם אתה יודע את התשובה, אז תקום מחר, פשוט הנה, אני אתן לך את התשובה. גם זאת לא... תקום, בוקר. אני לא יכול להיות במשחק. אני רוצה להיות כמו המאמן שעכשיו נותן את ההוראות לכולם איך לעשות אתה רוצה להיות אלוהים נראה לי. אני יודע שאני אלוהים, אבל אני רוצה לחוות את הילדות הזאת ביום-יום. מה הוא רוצה לדבר? עכשיו עברנו כבר למשהו אחר בשלט. סתם, אני רוצה להיות אלוהים, אבל דוגמה, אם מרגיש שיהיה... אבל אם הוא רוצה להיות אלוהים, אבל זה לא בטוח שהוא אלוהים, כי הוא אלוהים, אז למה הוא לא עושה? אני יודע שאני אלוהים, אני לא רוצה. אז אם אתה אלוהים, יש משהו בחיים שקורה שאתה לא רוצה שיקרה? לא. כל מה שקורה אתה רוצה? אז מה השאלה? רגע חברים, אני מדבר איתו ולא אף אחד אחר. מי שרוצה לדבר איתו יכול לך לבקש את הטלפון, דבר איתו. אחרי הידע, עכשיו הגעתי למצב בחודשים האחרונים שאני יודע שאני אלוהים. עכשיו אני רוצה פשוט לנהל את העולם כמו שאלוהים עושה. אתה רוצה להיות אחראי על הדעות של הרגע באפריקה? אתה באמת רוצה לקחת את האחרות של אלוהים על הראש? יאללה, הפרמטיה, אבל... אה, הסביבה שלך. כן, לא. אבל הסביבה שלך קשורה גם לאנשים אחרים. תראה, אלוהים, הוא עומד בראש הפירמידה, הוא אחראי על כולם. אבל אם אתה תמשיך... יש את ההשפעה לאנשים אחרים. לי יש את ההשפעה, כל דבר שאני... באופן יחסי. אתה אחראי על מה שהוא רוצה? אתה יכול לגרום לו מה לרצות? על מה שאני רוצה. אבל אתה יכול... אבל חלק מהרצונות שלו משפיעים עליך, נכון? תגיד שאתה רוצה משהו והוא לא רוצה את זה. לא, שום דבר לא משפיע על זה. זה מה שאני רוצה באמת קורה. גם אם זה בא דרכו, זה באמת רציתי שזה יקרה. מה שקשור אליך, מה שאתה רוצה קורה? כן. אבל... מה? בטוח ב-100%. יש משהו שקורה בחיים שלך שאתה לא רוצה אותו? לא. וזה שאתה לא חווה את החיים מספיק כמשחק. זה אתה רוצה את זה? עכשיו אני רוצה להתחיל לנהל את זה. אז למה זה לא קורה? אם אתה אלוהים, אז למה זה לא מצליח לך? שלבים. לא ניסיתי, אני בטוח שזה גם מצליח עכשיו, בלי שאני רואה את זה, אני פשוט רוצה לראות את זה. הוא בעצם אומר שהוא הבין ברציונל שהוא אלוהים, אבל הוא לא חווה את זה בסופו של דבר. מהיבט מסוים הוא חושב, מבין שהכל כרצונו, אבל הוא לא חווה את זה, זה מה שאתה אומר. עכשיו, ושהוא אומר משחק, מבחינתו החיים כמשחק, בגלל שמתוך הפרספקטיבה שאתה אלוהים, משם זה משחק.
וכאילו מתחבר לסיפור. זאת אומרת שהוא בעצם אמר איך אני נהנה יותר, כי כרגע הוא נהנה מזה שהוא מבין שהוא אלוהים, אז אם הוא אלוהים אז זה משחק, אז הוא נהנה יותר, והוא בעצם שהולך ליהנות יותר, במובן של איך אני יכול להבין יותר טוב שאני אלוהים, כדי להבין שזה משחק, כדי ליהנות יותר. אוקיי, עכשיו... סבבה, אנחנו רק, אתה יודע, זה מה שאתה חושב? עכשיו לא משנה, עכשיו, תראה, אם לא יש... נכון. אלוהים, אני רוצה ליהנות מאלוהים. להיות אלוהים זה להרגיש שאתה אלוהים. עכשיו השאלה היא זה בעצם, אוקיי, אז בואו נשאל את השאלה מחדש, מה החוקיות שלפי העובד, האם ועד כמה בן אדם מרגיש הוא אלוהים? אז הנה, עוד פעם מכאן, זאת פעם, עשינו פעם לופ, אוקיי. מה המטרה? להרגיש כמה שיותר שאתה אלוהים, ובמילא אתה תהנה מהחיים יותר, כי זה משחק, אבל כרצונך וכו' וכו'. הבנו? אז עוד פעם הגענו לאותו לופ, ועוד פעם בואו ירוקים. אז מה החוקיות? שלפיה תלוי האם ועד כמה בן אדם ירגיש שהוא אלוהים. אז איך אנחנו מוצאים תשובה לשאלה הזאת? הולכים צד אחד אחורה ושואלים מה גרם לך כרגע לדעת שאתה אלוהים. זאת אומרת, בוא נבדוק מה כרגע גרם לך לדעת שאתה אלוהים, ואז אולי נשכפל אותו כפול מיליון, אז אולי אתה פי מיליון תרגיש שאתה אלוהים. וכאילו כמו נגיד שאתה מצליח לעשות משהו מדויק, איך אני רוצה להצליח עוד רגע, איך הצלחתי פעם קודם, ובוא נעשה את זה עוד פעם. עכשיו בעצם השאלה היא, זה מה גרם לך לגלות שאתה אלוהים? אני לא מחפש להרגיש יותר אלוהים, אני מחפש לחוות את אלוהים. אתה מחפש, המילה לחוות ולהרגיש אותו דבר, אבל בוא נניח שאתה לא מחפש להרגיש, אתה מחפש לחוות. אוקיי, מה גרם לך לחוות שאתה אלוהים בפעם הראשונה? או בכלל לחשוב על האופציה הזאת. איזה דבר גרם לך לקום בבוקר ופתאום להיכנס להזיה כזאת שהיו משפזים אותך במקום אחר שאתה אלוהים? מאיפה בא לך מחשבה מופרעת כזאת? אני מדבר בהומור, כן, אבל אתה יודע מה אני קורא. אוקיי, אז מאיפה בא לך המחשבה הזאת בפעם הראשונה? בוא ננתח מאיפה זה בא, ואז נראה איך אפשר להיכנס פנימה ולהוציא משם עוד נפט. כן? איך פתאום קמת בבוקר? כל מה שרציתי עד היום מתחילה את זה שאני זוכר את עצמי עד הנקודה הזו. חוץ מדבר אחד. שעוד לא הצלחת לחוות שאתה אלוהים ב-100%. זה עוד לא ידעתי שאני רוצה. אוקיי, כל מה שרצית קרמתי. אחרי שרצית... אוקיי, אני... בדיוק, על הסנטימטר כמו פרקול חלק שמרקיד את הפרקול. איך זה גורם לך לרגע? איך זה אבל הביא אותך למסקנה שאתה אלוהים? אולי זה אומר שאתה בן של אלוהים. אולי זה אומר שאתה... השטן, אני יודע מה, איך הגעת לזה שאתה אלוהים אבל? איך מתוך זה שהשגת את המטרות שלך, אתה אומר שעד כל מה שרצית, הרגשת. איך זה גרם לך להגיע למסקנה שאתה אלוהים? או להבנה הזאת? אתה כאילו רוצה לשדרג את זה, זאת אומרת, מה שאתה אומר, שעד כל ההיסטוריה שאתה זוכר את עצמך, כל מה שרצית משהו, השגת אותו, מסקנה, אתה אלוהים, עכשיו השאלה רק איך מרגישים את זה פול טיים. עכשיו השאלה היא בעצם, מה עומד מאחורי המסקנה שאתה אלוהים? זאת אומרת, האם זה שהשגת תמיד את המטרות שלך זה אומר שאתה אלוהים? כן. איך? כן, כי אני הצבתי את הכל, אני הצבתי. מי אמר לך? מה? אם יש מישהו, אם יש ילד, אוטיסט נגיד, שהוא ממצמץ בעיניים, והוא אומר, אני רוצה משהו ומביאים לו. זה אומר שהוא הלך להביא את זה, אומר שהוא אלוהים, או זה אומר שאלוהים עזר לו, נגיד. כאילו, זה שעד היום מסגת את כל מה שאתה רוצה, זה יכול להיות שיש לך קשר טוב לאלוהים. זה שאתה עושה פה פירוד. נכון, אני עושה פירוד. ועוד איך שאני עושה פירוד. למה אני עושה פירוד? כי בתוכך הפירוד, נכון, אני עושה פירוד, אני אומר, אתה לא אלוהים, אלוהים רק עזר לך, נגיד. למה אני עושה את הפירוד הזה? כי הפירוד כבר קיים בתוכך, ולכן אתה גם לא חווה ב-100% שאתה אלוהים. אני רק מציף החוצה את הספקות שבתוכך, כי אם אתה תהיה בטוח ב-100% שאתה אלוהים, אז אתה גם תחווה ב-100% שאתה אלוהים. אז אני מעלה מעל פני השטח את הספקות שיש לגבי רמת הוודאות שאתה אלוהים. כן. אתם מבינים את הרעיון? כן. זאת אומרת, אם הוא היה בטוח ב-100% שהוא אלוהים, 100% בטוח בזה, אז לא הייתה לו שום שאלה, כי הוא היה חווה את זה, כי ממילא, אם הוא ב-100% אלוהים, אז כל מה שקורה בעולם
זה כרצונו, השם מזורח עד הבוקר זה כרצונו, כל מה שקורה זה כרצונו, והוא לא יכול להגיד שהוא לא אלינו, אז הוא חווה ב-100% שלהם. אם הוא לא חווה ב-100%, הוא לא מבין ב-100%, עכשיו למה הוא לא מבין ב-100%? יש לו ספקות, אז אני מציף את הספקות החוצה. אוקיי, על ידי הפירוד. יפה, עכשיו זה שכתוב זה נחמד, אבל זה עדיין לא אומר, זה שכתוב עדיין אחד ושמחה, זה עדיין לא אומר שזה ככה, וזה עדיין לא אומר, זה לא מספיק, אי אפשר לשלם בזה במקולת, אוקיי? עכשיו השאלה היא, נחזור צעד אחד אחורה, האם אתה בטוח ב-100% שזה שהשגת את המטרות שלך, את כל מה שרצית השגת, האם זה הוכחה חותכת ב-100% שאתה אלוהים? לא, מה ההוכחה שאתה מוכיח לעצמך שאתה אלוהים? שמשהו רושם פה עכשיו נכתב שבילי, כולכם באתם שבילי אלוהים. אני בעדך לגמרי. הכל נוצר, אם לא הייתי פה שום דבר לא היה קיים מבחינתי פה. מבחינתך, אז יש עוד שם. אני לא יודע שהיום הזה קיים מבחינתי פה. אבל תקשיב, אם אלוהים לא היה קיים, אף אחד מאיתנו לא היה קיים. נכון? אם לא היה אלוהים, אנחנו לא, זה לא ש... כאילו, זה לא שאתה יכול להגיד, אוקיי, אין אלוהים, אבל אנחנו עדיין קיימים. אין אלוהים, אין כלום. אבל אתה אומר שאם אתה לא קיים, אז בעולם שלך אנחנו לא קיימים. אבל אני אחזור עוד פעם משאל, מה גורם לך לחשוב שכשהוא כותב זה איך שהוא בא לשרת אותך? אתה שואל שאלה, זו שאלה נכונה. השאלה היא, בוא נעמיק בה. אתם הבנתם לאיפה הוא מושך את השיחה הזאת? מה אתה אומר? לא, זה עוד סבב, אני שומע. אתה מתקלט אני מהזיכרון, יש לי דיסקים מוכנים, אני כאילו בודק איזה קצב הוא רוצה לרקוד, אני שם את הדיסק, אוקיי, מה אתה מבין שאני שואל אותו? אני מרגיש אני זה לשיר חום, אז אני לא קשה לי אוקיי, אבל החום הזה שעכשיו שאתה חולה, אתה מרגיש שאתה אלוהים עושה את זה לעצמך? אוקיי, סבבה, עכשיו השאלה היא, עכשיו בוא נגיד שהוא מרגיש, נגיד שאתה מרגיש אותה אלוהים, למה אתה עושה את זה לעצמך, אתה יודע? זה משלב זה לא, אוקיי, זה נותן לך משהו? נותן לי משהו? נותן או לא ייתן, זה לא משנה. זה עורם עם זה. אוקיי, בסדר. נניח. נניח. אוקיי, בוא נזרום. כרגע אנחנו זורמים. אוקיי, בוא נמשיך. איך אתה יכול להוכיח לך, לעצמך, לא לי, איך אתה מצליח להוכיח לעצמך שאתה אלוהים ושכל מה שקורה, דרך אגב זה שיש לך חום, אתה אומר שאתה עשית את זה לעצמך, אבל אם אני אשאל אותו, אמין שהוא עשה את זה לך, כי הוא אלוהים הרי, נכון? נכון? אמת? יפה. איך אתה משבוע, לא יודע אם הוא מבין מה שניכם רוצים בכלל. הוא מזמודם על דברים. כל הדיבורים שלנו ממנו. הוא נמצא בעבודה בבוקר, ואתם, שאתה זמנו שאתה, הוא האלוהים. לא, שרק מישהו אני. בסוף הוא יצא. לא, אני אומר השתיקה שלך זה. טוב, טוב. השאלה מה ההגדרה של אלוהים, אתה יודע, כי אם יש שניים כמוך, אז כבר לא בטוח כמה אתה אלוהים. אבל... השאלה מי יכול להטיל וטו על מי, אתה יודע, נגיד שיש 10 אלוהים וכל אחד יכול להטיל וטו, אז אתה מסנדלים אותך, כאילו, אתה לא באמת חופשי. כמו נגיד שאתה ממש את הביטחון של האום, אבל מה לעשות שאם איזה מישהו שם החליט להטיל וטו, לא משנה מה אתה רוצה, אתה בבעיה. אוקיי, אתה אומר, אני אלוהים, כן, אבל גם הוא אלוהים, אז אתה בקונפליקט. אבל למה הוא אלוהים? אני לא חושב שהוא אלוהים. זה לא נכון, אולי הוא החליט שאתה תהיה אלוהים. כן, השאלה אם אתה באמת חושב שאם אתה באמת מאמין לזה, זאת אומרת, אם במולך מסעית ואת אומרת בה, אני שולט באיזה מהירות היא נוסעת, אני אעצום את העיניים, היא לא תפגוש אותי. לא משנה אם אני מאמין בזה, לא... השאלה היא... מבחינה עובדתית, לא משנה, יאבד את ההקמה, כן תהיה מסעית, לא תהיה מסעית, לא משנה. כמובן המסעית... ואם למזלך לא תאבד את ההקמה? אז אני אעבד את ההקמה בכל מקרה. אם לא תאבד אותה, טוב, אתה בטל בפני שהמסעית אמור. אבל אני אומר בעיקרון, בעיקרון, הוא שואל אותי איך לחוות את זה. לחוות את זה זה אומר שכשהוא רואה את המסעית מתקרבת, הוא באמת חווה שאם הוא רוצה, הוא אומר, אתה עצרי, היא עוזרת. אמת? עכשיו, אני שואל אותו, איך מלכתחילה, אה? אני לא חושב שזה הגדרה של ידיים, אבל לא משנה. זה מה שהוא חושב. מה שאתה חושב שהוא חושב.
לא, לא מה שאתה חושב שזה בעיניי כמו שאלה. זה מה שהוא חושב. מבחינתו אלוהים זה שהוא קורא כל מה שהוא רוצה. אוקיי, עכשיו בוא נשאל עוד פעם שאלה. איך אתה מוכיח לעצמך... כן, אבל כל מה שהוא רוצה... לא משנה עכשיו. איך אתה מוכיח לעצמך שאתה אלוהים? לא עזר אותי כלום. אתה, כדי, אני אתן לך תשובה, תשובה, כדי לחוות יותר שאתה אלוהים, אתה צריך להיות יותר בטוח שאתה אלוהים, ואיך נראה? אשאל אותך, למה אתה בטוח שאתה אלוהים? אולי אתה לא אלוהים, ועכשיו אני, כל פעם שאתה תגיד לך אתה בטוח שאתה אלוהים, אני אגיד לך, לא נכון, וזה בעצם יחשוף את הספקות שיש בתוכך, וזה סיבה שאתה לא מרגיש במאה אחוז שאתה אלוהים, שאתה לא חווה במאה אחוז שאתה אלוהים. לא, אולי יש לך את היכולת ואת האפשרות להוציא את הספקות. קודם כל, אם יש לי את היכולת, אתה בראת את זה, אז אתה יודע, עם כל הכבוד, ככה יכול להיות. מה זה? השאלה היא, אתה יודע, אלוהים, עד לסוף, תמיד אתה, מי זה אתה? אתה גורם לי להגיד לך. אוקיי? איפה האיש אין שישים? אם יש לו ספקות, אבל הספקות האלה יש ההפך, ואז יכול להיות שזה... לא משנה, אני יודע את האמת, אוקיי? אני יודע בדיוק אם הוא אלוהים או לא, אבל גם הוא צריך לדעת. אני יודע אפילו אם יש או אין אלוהים. אני יודע אפילו שאין הבדל, אבל זה סיפור אחר. אוקיי, עכשיו ככה, מה גורם לך לחשוב, סלש, להרגיש שאתה אלוהים? אני לא חושב בכלל שאני... אתה אלוהים. אני יודע שאני... כשנולדת... אם אני אצטרך להגיע לשניית המחשבה שתחשוב שאני, אם אני אלוהים או לא... אז אתה כבר לא אלוהים. כשנולדת, ידעת שאתה אלוהים איך שנולדת? לא. אז פתאום התחלת לדעת. כן. מה גרם לזה לקרות? הוא. הוא? הוא התקשר אמר לך שלום? אז אני מתקן אותך, אתה אלוהים? אשפל אותו. לא, בוא נהיה רציניים עכשיו. בתוכך. בצלם אלוהים עברנו. בצלם? אתה יודע מה זה בצלם? מה, אני רוצה להסביר מה זה בצלם. לא, אני רוצה להסביר מה זה בצלם. בצלם הכוונה בדמות. זאת אומרת, אתה לוקח משהו כמו האייפון, ובצלמו אתה עושה את הגלקסי, אבל זה בצלם, זה לא אותו אחד. רק בצלם, זה דומה, אבל זה לא המקורי. יכול להיות שהחיקוי יותר טוב, אבל אף על פי כן זה לא המקורי. יש חיקוי, אתה לומד. לא, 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 הוא חושב שהוא אלוהים. הוא המקורי, נכון? יש לי כמה שעות לעשות את זה. הוא המקור מאיזה שנה? יש לי כמה שעות לעשות את זה. אחר כך בהפסקה. בהפסקה. הוא, את יכולה לבקש הרבה בקשות, אבל הוא יחליט בסוף אם הוא נענה או לא. בסדר, יכול להיות שהוא כן יענה. אם פעם הלכת לכותל, ולא קרה כלום, זה בגלל שהוא לא היה שם. אוקיי. עכשיו גילינו, עכשיו גילינו. ואם הוא הלך לכותל, זה בגלל שהוא חיפש את עצמו. אוקיי. עכשיו בוא נעשה אותם. מה גורם לך לחשוב, לדעת שאתה אלוהים? איך אתה יודע שאתה אלוהים? אולי אתה לא אלוהים. אם לא הייתי פה, לא היה כלום בשבילי. אם לא הייתי פה, לא הייתי קיים. אם הייתי מת, שום דבר לא היה בשבילי קיים. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי. עכשיו, מה זה אומר עבורך אלוהים? אתם הבנתם מה הוא אומר? מה הטענה שלו? הוא אומר כזה דבר. אלוהים בעיניו נתפס כישות שמחיה את העולם, והוא מבחינתו אומר אלה, כי אם לא הייתי רואה את הקיר, מבחינתי אין קיר. זאת אומרת שכאילו כל מה שקיים בעולם שלך, אז אתה עושה אותו. כל מה שמופיע בהכרה שלו, זה מבחינתו. או לא היה שלו, כן. אם זה לא בהכרה שלו, אין שלו. עכשיו יש לי שאלה. אתה חושב... אוקיי. איזה יופי אני נותן לך לדבר. אני שמח שאתה מרחיב את זה. לצד שני, אם אתה באמת אלוהים, אז אתה גם אמור לדעת למה אני אענה לך. אתה יודע. לא משנה, בוא נתקדם בסיפור. בוא נתקדם בסיפור. בוא נניח שאם אתה עכשיו, דוגמה, בוא נקצין את זה. למרות שלא צריך להקצין את זה, אבל בוא נלך כזה דבר. כל מה שקורה לך בחיים, אתה חושב שאתה עושה אותו? בדיוק. אוקיי, לדוגמה, אני שולח ברחוב, עובר מולך רכב. האם זה אומר שאתה עושה את זה שהרכב ייסע? כן. האם אתה זוכר שאתה עשית, אתה גרמת לרכב לנסוע, אתה זוכר את השלב? כן. מתי כי... אוקיי, בוא אני אתן דוגמה. לא משנה דוגמה. לא, אני אתן דוגמה. אני רוצה לחדד את זה. נגיד שאתה קונה שולחן לבית, אתה זוכר, אני קניתי את השולחן. אתה רואה אותו, אני רציתי שהוא יהיה פה. אתה רואה ערוץ 2, אני עכשיו שמתי ערוץ 2. אבל עכשיו שפתאום
נהיה לך שריפה בבית, אתה זוכר? אני עכשיו רוצה שיהיה פה שריפה. באיזשהו מקום? לא, השאלה, האם עכשיו, נגיד עכשיו אתה יושב על הכיסא, אתה אומר, אני עכשיו רוצה לשבת פה. אבל אם עכשיו יש פה קיר, האם אתה באמת אומר, אני עכשיו רוצה שיהיה פה את הקיר, בדיוק אתה מרגיש את זה אותו דבר כמו אני עכשיו רוצה לשבת פה? כרגע אני לא מרגיש לא את זה, לא את זה, אבל כשאני מרגיש משהו מסוים, אז אני באותו שנייה מחווה את זה למשהו אחר. עכשיו, מה אתה רק נכה לחשוב? אתה חושב שאתה אחראי לכל מה שקורה סביבך? כל. עכשיו יש לי שאלה, בוא תחשוב בהיגיון. אם אני אומר לך, שאם אתה לא תחשוב על משהו, בעולם שלך הוא לא יהיה קיים. האם זה בהכרח, האם מכך זה מחייב את זה שגם אתה גורם לדברים האלה לקרות? אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. לדוגמה, נגיד שאני לוקח מחשב, אני מכניס לתוכה אינפורמציה. איפה אינפורמציה קיימת? במחשב. עכשיו, אם אני... ונגיד שהאינפורמציה הזאת קיימת ברם של המחשב. ניתקת אותו מהחשמל, הלך על האינפורמציה. אבל איפה הלך על האינפורמציה? בתוך המחשב. אבל האם זה אומר שהמחשב הביא לתוכו את האינפורמציה? עובדתית. עכשיו אני לוקח מחשב, יש לו את הרם, את הזיכרון הזמן. יש הארדיסק? לא. יש זיכרון שנקרא זיכרון קבוע, שאם אתה סוגר את המחשב זה נשאר שם, ויש זיכרון שנקרא זיכרון זמן ריצה, שאם אתה סוגר את המחשב נמחק. לדוגמה, כשאתה נמצא במחשב אתה עושה קובץ חדש, אם קיבלת את המחשב הדלקת, הקובץ נשמר. אבל אם נגיד אתה במחשב והתחלת לכתוב משהו ולא עשית סייב, לא עשית שרון, לא, זיכרון זמני שהוא כאילו קיומו תלוי בחיות של המחשב. זאת אומרת, אם נגיד עשית copy-paste, עשית העתק הדבק, נפל כמחשב, לא עשית שמירה, הלך האינפורמציה. הלך הכסף. עכשיו, לא סגרת את העסקה, לא עשית כפתור, הלך. עכשיו השאלה היא כזאת, האם עצם זה, שאם אני מחבר את המחשב, האינפורמציה נמחקת, האם זה באמת אומר שהמחשב הוא זה שגרם לאינפורמציה להיות קיימת בתוך העולם שלו? או שמישהו מבחוץ, או שזה אולי צירוף של שני גורמים. אולי זה גם אתה צריך לדעת על זה, אבל גם צריך שמישהו אחר יחליט שתדע על זה, נגיד המחשב שלי, או מחשב רגיל, אם הוא יפסיק לעבוד, האינפורמציה שהזנתי לתוכו תיעלם, אבל זה די לא אומר שהוא שולט באיזה אינפורמציה אני מזין לתוכו. תמיד את הכוונה, ולפעמים יכול להיות שמכניסים לתוכו וירוס, וזה משבש אותו. ועדיין אם הוא יכבה, לא יהיה את הווירוס, אבל זה לא אומר שהוא יכניס לעצמו את הווירוס. באנלוגיה אליך, זה, בוא נניח שזה נכון, שברגע שאתה עושה שדאון למוח של עצמך, כל המנגנון נמחק, נניח. אבל האם זה מחייב את זה שאתה זה שהכנסת לעצמך את המחשבות? או שאולי, יש פה עוד פרמטר נוסף. אתה הבנת? קודם יותר הבנתי את הגדה של המחשב. מה, אוקיי. ראיתי כאן דוגמה אחרת. מי רוצה לתת לדוגמה אחרת? מאוד פשוט. עובדתית. עובדתית. אתה רואה פה קיר נגיד. אתה רואה פה אותי נגיד. אם אתה תעצום את העיניים ותחשוב עכשיו על משהו אחר, מבחינתך בעולם שלך אני לא קיים באותו רגע. באמת? זה עובדה. אבל האם מכך, שאם לא תסתכל עליי, או אפילו תסתכל עליי ותחשוב, אתה אפילו לא צריך לא להסתכל עליי, פשוט שתחשוב על משהו אחר, אני לא אהיה שם. בעולם שלך אני לא אהיה שם. וכולם יכולים להגיד לך שהייתי שם, מבחינך לא הייתי שם, כי לא חשבת עליי באותו רגע. האם זה מחייב את זה שבאמת אתה מפעיל אותי? האם זה מחייב את זה? או שיכול להיות שיש פה עוד איזה כוח חיצוני, שהוא מכניס לתוך ה... יש לך כאילו יכולת הכלה מסוימת מחשבתית, ויש אישות נוספת שהיא מריצה לך פריימים, ולפעמים אתה רוצה אותם, לפעמים אתה לא רוצה אותם, אתה יכול לחשוב עליהם, אתה יכול לחשוב על משהו אחר, אבל זה לא אומר בכך שאתה מכניס לשם את המחשבות. אתה הבנת את השאלה? מה הבנת פחות או יותר? אתה פחות או יותר תסביר. באופן יחסי, מי הבין את השאלה? אתה הבנת את השאלה? תסביר. הוא טוען שהוא לא חושב על משהו, הוא לא קיים בשבילו. טוען? הוא טוען. כמה שהוא חושב כרגע. לא, כי זה לא כל כך טענה, זה משהו שהוא חווייתי.
מה עוד אתה? זה לא טען, מה? למה? לא, למה? למה? עובדתי, עובדתי. אם אתה לא חושב על משהו, הוא לא קיים באותו רגע עבורך. אמת? אוקיי, אז... אבל אז אתה... למה לא עבור כולם? כי אתה לא באמת יודע אם זה עבור כולם, כי אתה לא באמת חושב שאתה אלוהים. אלוהים יכול להגיד, תקשיב, אם אני קם מהחלום, אין חלום. אבל... בוא נסתפק בזה שמבחינתו, כשהוא לא חושב על משהו, המשהו הזה לא קיים בעולם שלו, זה מה שהוא אמר. אוקיי. באמת? מספיק. אוקיי, אז מה השאלה? אז הוא אומר, לפחות, אני אלוהים של העולם שלי. אוקיי. להבנתי, הסברת לו ש... לא, רק אם שאלת אותו שאלה. לא, אני רק אגיד מה אני הבנתי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. שזה לא מחייב... שכל המחשבות שקיימות מלכתחילה ולאחר כך, זה שאתה לא חושב באותו רגע על מחשבה מסוימת, זה לא אומר שכל המחשבות שהיו לפני והיו אחרי... לא, המחשבות שהיו לפני והיו אחרי, הן לא תלויות בך. אתה יכול באותו רגע, באותו זמן, לא לחשוב על משהו מסוים. אני אתן לך דוגמה. משל למה הדבר דומה? נגיד שיש לך הצעת הגשה. אתה קונה מזון, ואומרים לך, הצעת הגשה, איך מומלץ להגיש את זה לשולחן? אתה יכול להתחשב בזה, אתה יכול לא להתחשב בזה. אבל זה לא אומר שאתה כתב את הצעת הגשה. יכולות להיות הרבה הצעות הגשה. אז זהו, השאלה שלי זה איך אתה הגעת למסקנה הזאת, עוד פעם. זה שאם אתה לא תסתכל על הרכב, זה אומר שהוא לא שם בעולם שלך, זה אני מסכים איתך. אבל איך הגעת למסקנה שאתה גרמת לו לנסוע? איך גרמתי למחשב, עזור לספר. גרמתי למשבה לראות איך לסדר את השולחן. אם בעצם מוגדר שאני לוקח את הספר, אני מתחיל לקרוא איך לערוך את השולחן, סימן שאני הצלתי אותו, אני כתבתי אותו בשביל. באמת, מי החליט את זה? אולי מישהו כתב אותו, אולי מישהו... אתה החלטתי, לא, אבל אתה בטוח בזה, אולי מישהו כתב אותו בשבילך. אם לא, לא הייתי מגיע אליו, הייתי מניע... למה? אולי מישהו כתב אותו בשבילך. אולי מישהו כתב... תקשיב, אני מכיר את השאלות האלה כי גם אני הייתי בהם, אוקיי? אני מבין את השאלות, למרות שזה נשמע שאלות ביזריות, אבל שאלות הגיוניות. אני מקובל עליי שאם אתה לא מסתכל על השולחן, אין שולחן בעולם שלך. בוא נסגור, בוא נסכים על זה. אבל מי אמר שאתה באמת גורם איזשהו יהיה פה? אני אשאל אותך שאלה נוספת. אתה הבנת את השאלה? מה אתה הבנת את השאלה? הבנתי שאתה שואל איך הוא הגיע למסקנה הזאת. שמה? יש פה שני צוות שהוא יוצא את כל הסיטואציה. הוא יכול להגיד שקיומה של המציאות שלו תלוי בקיומו. מקובל. אבל האם קיומה של המציאות שלו תלוי רק בקיומו? אולי זה תלוי בעוד, אולי זה תלוי בעוד גורמים, אולי כדי ש... אולי לתן הוא צריך שתיים, אולי כדי שהמציאות... הוא טוען על זה ש... אני מסכים, לא, אבל השאלה היא... אבל ה... גברת, עכשיו דמור, איך הרעש, ישר עדתי שזה עשה, אסטרנטיבית. אוקיי, עכשיו השאלה היא כזאת. עכשיו אני גורם שישגים, הלאה. עכשיו השאלה היא כזאת, בוא נניח שאנחנו מסכימים שאם הוא לא מסתכל על הירח, אין ירח. כמו נגיד, עץ שנופל ביער ואף אחד לא שמע אותו, הוא נפל, הירח עכשיו לא מסתכל עליו, הוא קיים, תורת הקוונטים, לא הסתכלתי על הקיר, יש קיר? לא. אני הסתכלתי, קרס, נהיה. נניח. נניח, נכון? נניח. תורת הקוונטים במרכאות, אתה רואה משהו, לפני שראית אותו הוא היה בסופרפוזיציה, ראית אותו, קרס. נכון? מכירים את הסיפור הזה? את התיאוריה הזאת יפה. אבל השאלה היא, איך מכך אתה מגיע למסקנה שאתה גרמת לו לקרוס לשם? יש בסיפור בתורת הקוונטים שאומרים לך כזה דבר. שלפני שראית את הדבר, הוא היה באינסוף מקומות, או במילים אחרות לא היה, וכשראינו אותו, הוא נהיה שם. זה הרעיון. זאת אומרת, מה זה בעצם אומר? שאם אתה לא מסתכל עליו, הוא לא קיים. זה בעצם מה שזה אומר. אבל האם מכך אתה יכול להוכיח שאתה גם גרמת לו להיות פה קיים, אבל באותו מידה יכול גם להיות קיים משהו אחר. זאת אומרת, בוא נאמר שבאופן יחסי הוא יכול להגיד שהוא אלוהים באופן חלקי.
מה זאת אומרת הוא יכול להגיד שהוא אלוהים במחלק? הוא יכול להגיד אני יכול להטיל וטו על אלוהים. מה זאת אומרת להטיל וטו? בוא נניח שיש מציאות, המציאות רוצה שהוא יסבול, הוא יכול להגיד אני מטיל וטו. מה זאת אומרת? מטיל וטו לא חושב על זה, אבל לא חושב על זה, זה לא קיים. תגידי לי, את יכולה בבקשה, לרגע אני מסיים את המשפט. אם לא סדר את העניין, פשוט לצאת מעבר הדלת, לחבות ואז להיכנס. לא משנה לי כלום, זה ההחלטה. תכבדי אותה בבקשה. צריך לתת משפטים סגורים. מחויב. זהו. יש פה איזה הנחה אחת שאני אומר אותה, שאני... כמו שיש לפני ואחרי, זאת אומרת שאם יש משהו, אז משהו גרם לדבר הזה להיות. אולי... לא אכפת לי. הוא חושב... כמו שנניח שולחן... הרכב נוסע מולו בכביש. הוא עומד באמצע הכביש, בא מולו רכב. הוא יודע שאם תוך כדי שהרכב בא מולו הוא יחשוב על משהו, באותו שנייה מבחינתו בעולם שלו אין רכב. יכול להיות שפתאום מכה תזכיר לו שיש רכב, אבל גם אז זה רק בגלל שהוא חושב על הרכב. אבל אם תיכנס בו מכה עם הרכב, והוא עדיין המשיך לחשוב על אותו דבר אחר, מבחינתו לא נכנס בו רכב. וגם אם כולם ישפזו אותו ובית חולים זה לא משנה. אם הוא לא חשב על זה, זה לא קרה. וברגע שהוא רוצה שמשהו לא יקרה, כל מה שהוא צריך לעשות זה רק לחשוב על משהו אחר, באותו שנייה נעלם הבעיה. זה אנחנו מסכימים, נכון? השאלה היא, האם באמת זה שהופיע רכב ולא הופיע פיל, האם גם לזה הוא שלט? עכשיו, הוא בעצם גילה שיש לו יכולת להטיל וטו, יש לו סוג של אלוהים, התנוססות של אלוהים. בהיבט מסוים הוא יכול להטיל וטו על המציאות, הוא יכול להגיד אוקיי, המציאות עושה לי רע, אני יכול לחשוב על משהו אחר. עכשיו, השאלה היא אבל האם זה אומר שגם שהוא שולט מלכתחילה בדברים שקורים. אז ההנחה היא שיש מלכתחילה בדברים. לא, מבחינתו יש מלכתחילה. לא, לפי שאתה מציג את זה, כי זה יש מלכתחילה, אולי אין מלכתחילה. אולי זה שהמכונית נוסעת, זה בו זמן מתאים החשיבה. אם הוא היה בטוח ב-100% איכשהו, שגם הוא גרם למכונית לנסוע מולו, והיה בטוח בזה, הוא גם היה חווה את זה. אלא מה? שהוא חווה שהוא אלוהים חלק. הוא חווה שאם הוא יעצום את העיניים, או במילים אחרות, יסיט את המחשבה שלו מהרכב ואין רכב, זה הוא חווה. והוא מכך מעדיף לחשוב, או איכשהו עלה על האופציה, רגע, אולי גם אני גורם לרכב לנסוע. אבל השאלה היא בעצם, האם המחשבה הזאת היא מחויבת או אפשרית? אמת? הבנת את הרעיון? מה הבנת? תסביר, מה הבנת? רק יצאתי מזה. אז בוא תיכנס לזה מחדש. אוקיי. מי רוצה להסביר? אתה פשוט שואל להיקר, אם לא היה חושב, המכונית לא הייתה נוסעת. לא, אם הוא לא היה חושב, המכונית לא נוסעת, אבל האם זה עדיין אומר שהוא אחראי לכך שהמכונית תיסע? לא, כאילו, אם המכונית הייתה יכולה, למרות שהוא חושב, המכונית הייתה יכולה לא לנסוע את זה. עוד פעם? נניח הוא חושב, כמו הוא חושב, המכונית לא עושה. אתה רוצה לצאת החוצה? אני רוצה החוצה. לא צריכה להדכן על זה, פשוט צריך לצאת. כן. מה אתה אומר? הוא חושב והמכונית לא עושה. זאת אומרת שהוא חושב עדיין, המכונית לא עושה. הוא מבחינתו... העובדה היא שהמכונית לא עושה. תקשיב, השאלה היא כזאת. כשהמכונית נוסעת בכביש, היא נמצאת במרחק 2 קילומטר ממך. אם באותו רגע כשהיא במרחק 2 קילומטר אתה מתחיל לדבר עם מישהו, באותו רגע מבחינתך בעולם שבו אתה נמצא עם מכונית. אתה מדבר עם מישהו על משהו אחר. עכשיו, סיימת לדבר עם הבן אדם, פתאום המכונית נמצאת במרחק של 100 מטר ממך. אבל השאלה היא, עכשיו אם אתה עוד פעם פתאום תתחיל לדבר עם בן אדם, עוד פעם היא לא נמצאת שם. עכשיו השאלה היא, זה רק מי יוזיז אותה 2 קילומטר ל-100 מטר, זאת השאלה. עכשיו הוא אומר, רגע אחד, אם אני רואה מכונית ואני לא חושב עליי, לא שם, אני חושב עליי שם. אבל האם זה גם אומר שהוא החליט שהיא תזוז משם לשם? זה המקום שבו אתה לא חווה ב-100% את האלוהים. אתה חווה שאתה אלוהים חלקי. מה הבנת? יפה, מה הבנת? הבנתי שאני חווה את החלק של אלוהים מהמקום בו אני רואה. רואה את המכונית מתקרבת אליי, אבל מהמקום שאני לא רואה אותה, זאת אומרת, אני לא חווה את האלוהים. זאת אומרת, הדבר קיים, אתה אומר שהדבר קיים. לא, גם אם הוא לא קיים, אבל מי קיבל את ההחלטה שהמרחב של 2 קילומטר היא תעבור ל-100 מטר? הרי אתה יודע גם שזה שיחה עם מישהו אחר. אתה יודע שהיא באה משתקים, אולי באה 100 מטר.
יכול להיות. אבל האם אתה, אבל האם אתה חווה שאתה אומר לה, אני עכשיו רוצה שהיא תהיה פה? אתה חווה שאם אתה לא תחשוב עליה, היא לא תהיה פה. זה נכון. אתה כרגע חווה, אחרי שהבנת את זה, שאם אתה לא תחשוב על זה שהמכונית נמצאת מרחק מהמטר, אין מכונית מרחק מהמטר, מסכים. אבל האם אתה גם חווה שאתה החלטת שזה יהיה 100 מטר ולא 200 מטר? ומי החלט שזה יהיה 100 מטר? למה לא 200 מטר? שקט בבקשה עם הפוס. אתה הבנת? מה אתה, אוקיי, מה הבנת? תסביר את ה... אני לא נכנס לדברים העמוקים האלה. האלה, אתה בסך הכל רוצה להיות אלוהים ואתה לא נכנס לדברים העמוקים האלה. אין לי בעיה. אני רוצה להיות אלוהים בחדשים. מה? תקשיב, אתה באת ואמרת שאתה חובש את האלוהים. אלא מה אתה רוצה לחוות את זה על מלא. עכשיו צריך להיכנס פנימה. אין פה, אתה יודע, אלוהים זה... אם יש משהו שצריך בשבילו להיכנס פנימה, בשביל אלוהים. זה לא בערך. טוב, עכשיו אני רוצה להביא עוד ספק נוסף בעניין הזה. בוא נניח שהוא נמצא פה. כן. אני לא מבין, כאילו בכלל, על מה אתם מדברים? כאילו, את עושה הפרדה, זה אלוהים, זה לא אלוהים. אני אומר, כאילו, מה הם מדברים בכלל? אני לא מבין, כאילו, מה... לא, הוא לא עושה הפרדה. שוב, דבר איתי. כן. אני מרגיש שאתם עושים הפרדה, אתה אומר, אוקיי, זה כן, זה לא. זה בעצם, זה בעצם הביקור. מה מסובך לך? יושב מולך בן אדם, בוא תנתח את הדברים. עכשיו אתה אומר, זה אלוהים בכלל. לא מעניין מה זה להם. שם הולכה בן אדם, שם בן אדם, ישות. ישות. שבראש שלה יש מושג שנקרא אלוהים. אוקיי. איזה דבר קורה מהאלוהים? הייתי שואל אותו, מה אתה מתכוון? לא משנה. הוא חושב שיש דבר כזה אלוהים. אם הוא היה חושב שאין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים, או שהכל אלוהים, הוא לא היה שואל את זה מלכתחילה, אוקיי? כי אין משהו שהוא לא אלוהים. מה לעשות שאם הוא אומר, אני אלוהים, זאת אומרת שהוא חושב שיש אופציה שהוא לא אלוהים. כי אם לא היה רוצה שהוא לא אלוהים, הוא לא צריך להגיד שהוא אלוהים, ואז הוא לא מרגיש שהוא רוצה לחוות יותר, כי אפשר לחוות פחות. יפה. מצב נתון, הוא חושב שהוא אלוהים. הוא מייחס משמעות מסוימת למילה אלוהים, והוא חווה באופן חלקי את החוויה של אלוהים, והוא שואל איך הוא יכול לחוות יותר שהוא אלוהים. זה כל הסיפור. ואז אני שואל אותו, כיצד הגעת לחוויה הנוכחית? במילים אחרות, מה שורש החוויה הקיימת? מה השורש של החוויה הקיימת? ואז הוא אמר לי... ואז הוא אמר לי, אתה יודע מה השורש של החוויה הקיימת שאני חווה שאני אלוהים? שאם אני לא חושב על זה, זה לא קיים. ואם אני מת, מבחינתי אין עולם. שגם זה לא בטוח, כי הוא לא בטוח שאם הוא מת אין עולם. יכול להיות שאם הוא לא יכול, יכול להיות שהוא לא יכול למות בכלל. יכול להיות שאחרי שהוא ימות, הוא יראה שהוא לא מצליח להרוג את עצמו. ואז הוא אומר, רגע, אבל אמרתי שאני אלוהים, איזה אלוהים? אתה הכריח אותך להיות פה והמחשבות ממשיכות לנוע. אבל בוא נניח שהוא אומר, אם אני מת, אין מחשבות, ואם אני רק לא חושב על זה, זה לא קיים. Okay. ומכך הוא בעצם התחיל לחוות, וואלה, אני באמת סוג של אלוהים. לפחות בעולם שלי, כי אם אני לא חושב על משהו, הוא לא קיים. אבל שזה... מכך, אבל הוא אומר, לא, זה לא מספק אותי, אני רוצה באמת להגיד לו קום, במחשבה אפילו, אני רוצה להגיד לו הוא קפוץ, הוא יקפוץ. כי אתה אומר, אם אני אלוהים, אם אני אלוהים שאם אני לא חושב עליו, הוא לא קיים, וזה אומר שאני, אם ניקח, זה אומר שאני אלוהים, אז למה אני צריך להגיד לו קום? עכשיו אני אפשר לחשוב שהוא יקום, הוא יקום. נכון? זה נקרא לחוות אלוהים על מלא. אז תקצין את זה יותר. אפשר להקצין את זה יותר, אפשר לעשות הרבה דברים יותר. רגע, רגע, אבל לא נלך לה יותר. אוקיי. בוא נשאר בנוכחי. אז אני אומר לו, רגע אחד. זה שאם אתה לא חושב עליו, הוא לא קיים בעולם שלך, או נגיד לא קיים באופן מוחלט, כי אין שום דבר חוץ מעולם שלך, נגיד זה שאתה חושב, אם אתה לא חושב עליו, הוא לא קיים, נניח, האם מכך אתה יכול להסיק שאתה גם כן מחליט שאתה בעצם גם מפעיל אותו? אתה יכול להסיק מכך שקיומו תלוי גם בקיומך, או גם ברצונך. אבל זה די לא אומר שיש לך בלעדיות על המנגנון. זה שאתה יכול לתת וטו, זה לא אומר שאתה יכול לקבל כל, זה לא אומר שהכל כרצונך. ככה את ארצות הברית יכולה לתת וטו. אבל כל מה שהיא רוצה קורה? לא. הוא אומר, רגע, רגע, מה זאת אומרת? אבל אם אני אטיל וטו, זה לא יקרה, נכון. אבל מה לעשות שיש עוד שלושה שיכולים להטיל וטו, ולכן
יכול להיות שגם הוא אלוהים, וגם אתה אלוהים, וגם זה, וכמה שאתה אלוהים, כל אחד מקזז את הרצון של השני. אבל לצד זה שמטילה בטו זה עצמו, זה אפשרות של... זה כמו קטע, נגיד, שנכון שאתה אלוהים, אבל מה לעשות שבמקרה גם הוא אלוהים, ואז אתה כאילו לא יכול להחליט לו, להגיד לו קום שהוא יקום, כי לצערך גם הוא סוג של אלוהים. או אולי שזה אלוהים אחר, שהוא צריך לאשר את ההחלטה שלך. כאילו יכול להיות שצריך פה שיתוף פעולה שלך ושל עוד גורם נוסף. או במילים אחרות, המסקנה של מה שאני אומר, שבעצם אתה לא משוכנע ב-100% שאתה אלוהים. זאת אומרת, אם לך תהיה הוכחה חותכת מוחלטת, שעצם זה שהיא יושבת בתנוחה כזאת, או עצם זה שהמזגן פועלת בטמפרטורה מסוימת, זה החלטה שלך, אם תהיה לך הוכחה חותכת, באותו רגע אתה תחווה, שאם אתה אומר לקפוץ הוא קופץ, אם אתה אומר למסית לעצור היא עוצרת, למה? כי אתה חווה שעצם שהיא נוסעת אתה גורם לנסוע. אבל אתה כרגע לא חווה שאתה גורם לנסוע, אתה חווה שאם אתה לא תחשוב עליה היא לא תהיה קיימת. זה החלקי. יכול לתת דוגמה? כן. מאז הרם אנחנו יושבים בים ושתינו משהו ככה, צחקנו, דיברנו. בדרך הביתה, בשעה 6, אמרתי להם בואו, אני רוצה ללכת לסיעת. הוא אמר לי, בוא נלך שבוע הבא, אני פשוט לא מרגיש טוב. לא היום, שבוע הבא. איך שהוא אמר לי את זה, ידעתי ב-100% שנלך היום, כי זה מה שרציתי באמת. אז למה היית צריך? אוקיי, אז תמשיך. אז עולה הביתה, להתקשר אותו, בוא נלך היום. וידעתי שזה מה שיקרה, באותו רגע שהוא אמר לי לא. אוקיי? אבל בצד שני, אם היית בטוח ב-100%, גם לא היית צריך להגיד לו, בוא נלך היום. היית אומר, בוא נחכה שהוא יתקשר, בוא נלך היום. מה נחכה? אתה מתקשר אפילו. אם אתה היית בטוח שמה שאתה רוצה קורה, אז למה אתה בכלל צריך להתקשר אליו ולהגיד לו בוא נלך היום? אתה יכול... לא, היינו ביחד בצהריים. אבל אתה לא צריך להתקשר, אתה לא צריך אפילו להגיד לו. אתה צריך לחשוב, אני רוצה שנלך היום. לך הביתה, ותחכה שהוא יתקשר אליך, בוא נלך היום. למה אתה צריך להגיד לו בוא נלך היום? בשביל מה? פשוט תחשוב, בוא נלך היום. בסדר, למה אתה בכלל צריך לנסוע ברכב? תחשוב, אני רוצה להיות פה. אתה אומר, אני אשב כל היום בבית, אני אחשוב שיכנס לי כסף בבנק, אני לא יודע כמה. אלוהים או לא אלוהים? אלוהים או לא אלוהים? תגיד לי, מה אכפת לך? אני נותן לך את האופציה להיות אלוהים. אבל זה החוויה שלי. בעצם עובדה שהוא אמר לי לא, צחקתי לפנים, ידעתי שאנחנו נלך, ולא יעזור. שמי יגרום לזה שתלכו? אני. אתה תגרום לזה שתלכו? כן. אם אתה יכול לגרום לזה שתלכו, אז תגרום לעצמך להעביר את הכסף בלי לעבוד. אני לא רוצה. למה? כי זה מה שבאמת אני רוצה, אני רוצה לעבוד. טוב, אוקיי, אם כל... אם הייתי באמת רוצה לגרום לדעת שהכסף יגיע אליי לעבוד, הייתי עושה את זה, מה לעבוד? אני לא רואה את העבודה כעבודה. אוקיי, אני בעדך לגמרי, כי ככה אתה רוצה, לא משנה. אני רואה את העבודה כעבודה. אבל אתה אמרת שאתה לא חווה מספיק שאתה אלוהים, נכון? אז תחליט שאתה רוצה לחוות. לא משנה. למה? ומה שאני בא לחדד פה בשיחה הזאת... אבל אלוהים העבודה... בסדר, אדם שלקוח צועק עליך, אני גרם ליצור עליך, בסדר. אני רק בא להגיד שההבנה שאתה אלוהים היא לא הבנה שלמה, היא הבנה חלקית. אתה הבנת סוג של התגלות, גילית שאתה אלוהים, אבל באופן חלקי, לא ב-100% גילית שאתה אלוהים. ולכן אתה גם לא חווה את זה ב-100%. עכשיו אני רוצה לחדד את זה מאוד אמת מסוים. בעיקרון, בוא נניח שהוא אלוהים. עכשיו הוא צריך לשאול את עצמו, איפה נמצאים פיזית הדברים שעליהם הוא חושב? יש בעיקרון, כפי שהסברתי, אם יש שלושה חלקים, יש את הדבר שחושב, יש את הדבר שעליו חושבים, ויש את המחשבה שמחברת ביניהם. באמת? העולם מתחלק לשלושה חלקים. אתה, שזה הישות שחושבת, שתיים, הדברים שעליהם אתה חושב, שלוש, המחשבה שמחברת בינך, המחשבה שמחברת בינך לבין הדברים שאתה חושב. אמת? כן. יפה. עכשיו, מה הוא בעצם גילה? הוא גילה שבלי שיהיה את זה שחושב, לא יהיה את כל השאר. שימו לב, יש שלושה. את זה שחושב, את הדבר שעליו חושבים, ואת המחשבה שמחברת. מה הוא גילה? ובלי אחד משלושתם, אין עולם. שהחושב בכלל שלוש. בלי אחד משלושתם אין עולם. מה הוא גילה? שהוא אחד משלושתם. אתה אומר שלא גילה.
חכה, אתה, הוא גילה שהוא אחד משלושתם, אומר, אם אני לא אחשוב על זה, זה לא קיים. אבל מה הבשורה הרעה? שיש עוד שניים כמו. אחד, צריך שאיכשהו המחשבה תופיע ותחבר אותך למה, לדבר שאתה חושב עליו. שלוש, גם צריך שהדבר שאתה חושב עליו יופיע שם. אתה יודע, אתה יכול לנסות לחשוב על משהו, אבל לא מופיע מה שאתה רוצה לחשוב עליו. אופם, יש שלוש רגליים במנגנון. אני מסביר את העומק של מה שלה. כן, אבל מי השורש? את עומק. מי השורש? לא אתה. למה בטח? ולא הדבר ולא המחשבה. למה? עוד פעם, אתה בשווה כוחות, בהיררכיה, תקשיב, תתרכז טוב טוב. העולם מושתת על שלוש רגליים. הדבר שחושב, הדבר שעליו חושבים, והמחשבה שמחברת בין הדבר שחושב לדבר שעליו חושבים. עכשיו, בלי אחד מהם אין עולם. זאת אומרת, אם נגיד יש מישהו שיחשוב, יש דברים שאפשר לחשוב עליהם, אבל אין מחשבה שמחבר אותם, אין עולם. אין משמעות לא לזה שחושב ולא לדבר שחושבים עליו. בוא נלך אחרת. אני לא מבין את זה. לא, זה לא נכון. מה שאני בעצם בא לומר זה שהוא לא המקיף של הדברים. אתה נמצא מול הדברים ואתה אחד מהרגליים של השולחן, אבל אתה לא השולחן. אתה גילית שאתה אחד מהרגליים של השולחן. גילית שאם לא תחשוב על הרגל השנייה לא יהיה שולחן. אבל גם אם לא תחשוב עליך, גם אתה לא תהיה שם. זאת אומרת, יש פה, אתה לא אלוהים בלעדים. היית בלעדי אלוהים, לא היה שום שאלה. בוא נגיד, אתה עוד לא גילית שאתה אלוהים בלעדי. אתה כרגע גילית שאתה בן שלו. אתה מבין את הכוונה? אתה צריך להיות גם בן שלו, אין, או אתה צריך להחליט, או הבן שלו, או פקיד, או זה, אי אפשר. אתה בסוף להחליט. אתה בסוף על הכיסא של המלך יושב אחד. אני מחדד. קצת חולק עליך, כי אם אני חושב על משהו, כן, שלושה, מה השלושה? שאני חושב, יש גם את המחשבה. את הדבר, לא, קודם כל יש את הדבר שאני חושב. יש את זה שאני חושב. יש את הדבר שעליו, לא, לא, לא נכון. המחשבה זה מה שמחבר אותך למה שאתה חושב עליו. אוקיי. אתה הבנת זה שלושה? כן, הבנתי. מה השלושה? הדבר שאני חושב עליו. יש את זה שאני חושב. עוד פעם. זה שאני חושב. עוד פעם, מה הראשון? זה שאני חושב. שזה המחשבה? כן. אוקיי, מי עוד שני? השני זה הדבר שעליו אני חושב. נכון. והשלישי זה הדבר שמחבר בזה שאני חושב. בין זה שאני חושב ובין הדבר. אז זה המחשבה. כן. אז יש את עצמך. יש את עצמי. יש את השולחן. כן. יש את המחשבה. רגע, יש אותך. יש את השולחן. ויש את המחשבה שמחברת אתכם. נכון. אני חושב על השולחן, אני לא חושב על השולחן. שלושה, אני החושב, השולחן שעליו אני חושב, המחשבה שגורמת לי לחשוב עליו. אם לא יהיה שולחן, יש לי מחשבה ריקה, אין לזה משמעות. אם לא תהיה מחשבה, יכול להיות הרבה דברים, אני אבל לא יכול לחשוב על כלום. אם לא יהיה אני, אם לא יהיה על מה לחשוב, זה לא עוזר שיש אותי ואת המחשבה, אין על מה לחשוב. אם לא יהיה שולחן, אתה גם לא יכול לחשוב על השולחן. מה אני חושב? על משהו שנמציא אותי, משהו שהוא קיים. זאת אומרת שמה שאתה חושב לא תלוי רק בך, תלוי בעוד דבר, בעוד שני דברים. לא, למה? אני לא אחרי רק לי. אני חושב שאני שורש, שאם אני לא הייתי שם, אז לא היה, לא מה שמחבר בינם. מה שאמרת זה נכון? לא נכון. כן? לא נכון, לא. אם אני לא הייתי שם, שני הדברים האחרים, מה שאמרת זה לא קיימים. מה שאמרת זה, אין להם משמעות. אין להם משמעות. נכון, אבל למזלך גרוע, גם אם הם לא קיימים, לך אין משמעות. לא. תבדוק. אם לא יהיה דברים לחשוב עליהם, אם לא יהיה דברים, לא, תתרכז, ברמה הלוגית. אם לא יהיה דברים לחשוב עליהם, יש משמעות לזה שאתה קיים? אם לא יהיה על מה לחשוב, מה זה עזר שאתה קיים? עוד פעם, אם יהיה מלא דברים לחשוב עליהם, ואתה לא קיים, יש להם משמעות? לא. אם יש פה אין סוף דברים לחשוב עליהם, אבל אין אותך, יש משמעות לדברים האלה? לא. אבל אם, אבל... אם יש אותך ואין דברים לחשוב עליהם. אין כזה דבר יש אותך ואין דברים לחשוב. אם אתה קיים, חייב להיות דברים לחשוב. אז זאת אומרת, אז מי אתה? אתה הדברים שאתה חושב עליהם? אני הכל, אני כולל את הכל. לא, אבל בסופו של דבר, כשאתה חושב על השולחן, אתה השולחן? אני גם השולחן. כשאתה חושב על השולחן, אתה השולחן? גם. אז תגיד לו, תזוז, תגרום לו לזוז. אתה הוא? לא.
אם אני אגיד לך לקום, אתה יכול לקום? אם אני אגיד לך, אם אני אגיד שולחן זוז, אתה יכול לגרום לו לזוז? כן או לא? לא. אבל אתה הוא. אז כמו שאתה עושה ככה, תזיז אותו. אתה יכול לך, אתה בא. בסדר.